כל ישראל ראויים למלכות. בנדבת המשכן נאמר, ויבואו כל איש אשר נשאו ליבו, וכל איש וכל אשר נדבה רוחו אותו, הביאו את תרומת אדוני למלאכת אוהל מועד ולכל עבודתו. כתב הרמב"ן, סוף הפסוק, כל אשר נדבה רוחו אותו, נסוב על המתנדבים ותרומתם. אבל תחילתו מדבר על האומנים. כל איש אשר נשאו ליבו לקרבה אל המלאכה. כי לא היה בהם מי שלמד את המלאכות האלו ממלמד, או מי שאימן בהן ידיו כלל. אבל מצא בטבעו שידע לעשות כן. ויקבע ליבו בדרכי השם, לבוא לפני משה לומר לו, אני אעשה כל אשר אדוני מצווה. ניגשים לאנשים ואומרים, אתה יכול לעשות משהו? לא, לא, אני לא מבין בזה. לא, אני לא יכול. לא, אני לא, אף פעם לא עשיתי כזה דבר. אני לא, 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 לא. שמה לא היה ככה. מה היה שמה? אנשים שלא למדו ממלמד שום מלאכה, ממלאכת המשכן. והמלאכות שם סבוכות. וגם לא ימנו את ידיהם, בלי שום הכנות. זה לא אדם טכני. הוא לא, לא בנוי לזה בכלל. אבל מצא בטבעו ככה, שהוא ידע לעשות זאת. אבל צריך גם ויקבע ליבו בדרכי השם, ובאו אל משה ואמרו לו, אני אעשה ככל אשר אדוני מצווה. מה הבעיה? מה שתגיד אני אעשה. מקסימום, לא יודע, תגיד לי מה לעשות אני אעשה. מסובך, מה מסובך? כן. בשמחת תורה כבר אמרנו, אומר הרב גלינסקי, זיכרונו לחיה העולם הבא, היו שירה וריקודים, ואז ראש הישיבה גאון רבי אברהם יפן, זכר צדיק לברכה, היה קם מכריז, פלוני אלמוני, אתה הולך להקים ישיבה בעיר פלונית. היה שולח אותו עם האות רק לתחנה אחת ברכבת, הוא היה נוסע, היה אוסף כמה בחורים, ויושב מתחיל ללמד אותם, בני כמה הם היו אלה שנשלחו, בני 20 שנה בלבד. וכך היו לא רק בונים אחרים, נבנים בעצמם מעצם הבנייה. והישיבה שהייתה בביאליסטוק, הקימה סביבה 30 ישיבות קטנות. ישיבת פינסק הקימה 15 ישיבות. רבי אברהם זלמנס מוורשה ייסד 11 ישיבות. רבי דוד בלייכר במזריץ' 23 ישיבות, למעלה מ-4,000 תלמידים למדו בישיבת נובהרדוק. ככה, שולחים את הבחורים, לך פתח, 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 ונפתחות ישיבות. את רובן ייסדו בחורים בני 20. מניין הם שאבו את היכולות, את הכוחות, הכישרונות, גם ללמד, גם לחנך, לחזק, לחשל. מאיפה הם קיבלו את כל זה? לעמוד מול רדיפות של השלטונות, עוינות מבית, וגם לדאוג לכלכלה ולמגורים. כוחות אלה היו בהם. כוחות אלה מצויים בכל אדם. אמרם, בכל אדם. יש רק לגלותם ולהוציאם אל הפועל. כבר דובר בעניין זה בפרשת תולדות, אבל כאן נוסיף ונאמר שגם זה בכלל מה שאמרו, שהאדם נברא יחידי. כדי שכל אחד יאמר, בשבילי נברא העולם, פשוטו כמשמעו. אין לנו מושג בכוחות הגנוזים בנו, אך יודעים אנו שטילו עלינו חובה. חייב, חייב, זה חובה, חייב כל אדם. דברים כפשוטם, חייב כל אדם. לומר, מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי, אברהם, יצחק ויעקב.
מצחיק, אה? היה. ישראל נמשלו לכוכבים. כל יהודי זה כוכב. לא כוכב הזמר ואלה, רק... הגמרא מספרת שצדוקי אחד סיפר לרבי ישמעאל שראה בחלומו שהוא עוקר כוכב. פטר לו, יהודי גנבת. ראה שבולע כוכב, אמר מכרת את היהודי ואכלת את דמיו. גמרא בברכות נ"ו. לא את גדול הדור הוא גנב. יהודי פשוט, אבל גם הוא כוכב. בחלום הוא רואה שזה כוכב. מה זה כוכב? כוכב, כמו שאנחנו רואים אותו, זה זיק מהבהב כזה, קלוש, כמו ראש סיכה שם, אי שם. ככה גם אנחנו מהבהבים לפעמים, בזיק של רוחניות קלושה. אבל באמת כתוב, כל היישוב כולו תחת כוכב אחד יושב. גמרא בפסחים צדיק ד'. אבל מי מאיתנו יודע זאת? מי מכיר בכוחותיו האמיתיים, העצומים, הכבירים, שלו ושל חברו? הוא אומר, אני אביא ראיה ניצחת מהלכה פסוקה, אבל אני לא צריך ראיות. הרי אני יודע, פה אנשים שהגיעו לפה, שום רקע טכני בשום דבר, וכולם פה נהיו מהנדסים. מקצועות שלא חלמו שיוכלו לעשות. אין בעיה, רק להטיל עליהם משימה, לתת להם את הביטחון שהם מסוגלים, הכל יכולים. הכל, הכל יכולים. אבל מהלכה פסוקה. שנינו בהוריות יוד ג' שאם התנפלו שודדים על מלך ישראל ונטלו אותו בשבי עם כל בני הפמליה שלו וביניהם היה חכם אחד מישראל. הביאו אותם לעיר אחת למכור אותם לעבדים. עכשיו אין יד הקהילה משגת לפדות אלא אחד. את מי לפדות? חכם. ההלכה אומרת חכם קודם למלך ישראל. פודים את החכם לפני מלך ישראל. ואפילו מרחפת עליהם סכנת מוות. רק אחד יצא משם. חכם קודם. מדוע? כי חכם שמת, אין לנו כיוצא בו. מלך ישראל שמת, כל ישראל רואים למלכות. אמרה, אתה יכול להיות מלך. וכתב רבי משה פיינשטיין, זכר צדיק וברכה, בדרש משה במכות, שהוא הדין. אם יש אלף חכמים כיוצא בו, קודם החכם למלך. עכשיו בשבי המלך, החכם ובני הפמליה, אפשר לפדות רק אחד. אבל כמו החכם שנמצא בשבי, יש עוד אלף חכמים כאלה. עדיין החכם הזה קודם למלך. משום שמעלת החכם היא מעלה עצמית. זה המהות שלו. חכם זה לא כמו מלך. מלך זה לא עצמיותו מלך. זה תפקיד. תפקיד הזה יכולים לעשות כל איש מישראל. אתם לא רואים שבבחירות כל אחד רוצה להיות ראש ממשלה? מה הבעיה להיות ראש ממשלה? אבל נראה שכל אחד יהיה חכם. אז משום שמעלת החכם היא מעלה עצמית, ואילו המלך, כל ישראל ראויים למלכות. והראיה ליסוד זה, ממה שאמרו בהוריות ת', כהן גדול שעבר מכהונתו, כהן הגדול
עבר מהכהונה. הוא כבר לא כהן גדול כרגע. למה? כגון שנטמע הכהן הגדול. אם הוא נטמע, אז הסגן שלו ממונה תחתיו. ועכשיו הוא כהן גדול. כשנטהר הכהן הגדול שעכשיו פרש, שב הסגן ונטחה. הכהן הגדול חוזר למקומו. עכשיו, אם חטא, הסגן מתכפר בפר ככהן גדול. יש לו דין של כהן גדול, שאם חטא הוא מתכפר בפר כמו כהן גדול. אבל לעומת זאת מלך, שעבר ממלכותו, כבר לא מלך, וחטא, דין אדיוט עליו. חזר להיות אדם פשוט. כי מעלת הכהן הגדול היא עצמית. מה שאין כן, מעלת המלך. כהן גדול זה מעלה עצמית. זה המהות שלו. אין כן במעלת המלך. ובמבה נהיה אזרח פשוט. חרת ברת כמו כולם. זהו. להבדיל, כן? אמרו בשבת יוד א' על הפסוק שמיים לרום וארץ לעומק ולב מלאכים אין חקר. כמו המרחק של שמיים לרום וארץ לעומק, מרחקים אינסופיים, ככה לב מלאכים אין חקר. אם יהיו כל הימים דיו, באגמים קולמוסים, ושמיים יריעות, וכל בני האדם, 8 מיליארד, לבלרין סופרים, אין מספיקים לכתוב חללה של מלכות, של הרשות, חללה של רשות. פרש רשי, את עומק ליבם, עומק ליבו של המלך, שהוא הרשות, שצריך לטפל בכל המדינה, צריך להיות לו לב, לכמה מחוזות, למס קצוב, לכמה מלחמות, לכמה משפטים, והכל ביום אחד. מה הנתונים במדע שהוא צריך לחלקל ולחשבן, ומה... מה יקרה מכל מהלך שהוא עושה, ומה ההתנגדויות, ומה זה, כמה צריך הלב של המלך להכין. ואם כך, איך אמרו שכל ישראל רואים למלכות? וכל חכם, אפילו יש 1,000 כיוצא בו, הוא קודם למלך. אז איך אמרו שכל ישראל רואים למלכות? כי בקלות יהיה לנו תמורתו. תמורת מלך יהיה לנו. לא בגלל שאדם רוצה להיות מלך, בגלל שיכול להיות מלך. בעל כורחנו נאמר, שאכן כל ישראל, ממש כל אחד ואחד, אם תוטל עליו הדרת המלכות, יימצא בליבו עומק רב יותר מאשר מן השמיים לרום ועד הארץ לעומק, להכיל את כל ענייני המלכות, סתריה וסודותיה. כי אין לנו מושג עמרם בכוחות החבויים בנו, רק לא צנו אותם מן הכוח אל הפועל. כל בן אדם מישראל יכול להיות מלך. לא בלשון מושאל, במציאות. אומר בי יעקב גלינסקי, אני אספר לכם סיפור ששמענו בנוברדוק.
הסבא מנוברדוק, זכר צדיק ברכה, נוסע כידוע מעיל לעיל לייסד את הישיבות, לעמוד על מצבן. פעם הוא שם מהמסע בשעת לילה מאוחרת, לא רצה לבוא אל ביתו, פן יעיר את בני הבית, אז הוא אמר לתלמיד שלו, רבי יואל ברנצ'יק מריגה, זכר צדיק ברכה, בוא נשען בבית ההתבודדות. בלב יער, מצא הסבא בקטע עזובה, הפך אותה לבית התבודדות. והיה שר לשם ללמוד מוסר, לערוך חשבון נפש, להתוות לעצמו דרך. אז הלכו לשם, ומצאו שהדלת פרוצה, החיות של היער טינפו את המקום. לא ניתן לשקף כך. אז אמר התלמיד, בוא נצא נקנה כמה אלומות קש, כדי לחסות את הרצפה וכדי להתכסות. תמר ביואל, כעת בחצי הלילה לקנות קש? איפה? לא היה פנאי לתמוע, סבא יצא בצעד נמרץ, ורבי יואל בעקבותיו. הגיחו מן היער אל השביל הפונה לעיירה, והנה עגלה עוברת ועליה אלומות קש. עיקר חזר בשעה זו מן השוק, ועימו אלומות שלא הספיק למכור. עצר אותו הסבא, אלומות אלה בכמה? הוא הבין שהם להוטים לקנות, אמר 10 קופיקות האלומה, מחיר מופקע. אומר לו הסבא, הכסף הוא הקדש, 2 קופיקות לא יותר. משך העיקר במושכות, והסוס המשיך בדרכו. עזב אותם בחצות הלילה, רבי יואל התמרמר. כל דבר, מקומו ושעתו, כעת, עייפים, פעילות, תורח דרך, זקוקים לשינה, ולאלומות הקש, שיאפשרו לישון. זה הזמן עכשיו להתעקש על כמה קופיקות. עוד הוא מהרהר אחר ריבו, והעיקר חזר. טוב, רטן, תן את הכסף. כוח הביטחון, כוח הרצון הנחוש. כמה התפעל רבי יואל. הסבא הבחין בהתפעלות, נסע ידו לעבר השמיים הבהירים של אמצע החודש ואמר לו, כשנעלה למעלה לשמיים, יתבעו כל אחד מאיתנו. עמרם, למה לא הארת בעולם כשמש בצהריים? מלך! הסבא העיר, אבל אנחנו איפה? רבי חנניה בן הגשי אומר, עושה הקדוש ברוך הוא לכל ישראל, להפיך את הרסוע, שנאמר לנו, אמר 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 לנ